מגילת אסתר פותחת בתיאור מאוד ססגוני, מאוד רחב, של גדולה. בהראותו את יקר תפארת גדולתו, ימים רבים 80 ומעט יום. והתיאור של הגדולה הזאת, השפע, תיאור של שפע מאוד אדיר, 180 יום. 180 יום משתה ענק, ובמשתה הזה הכל כיד המלך, וכלים, וזהב, ואשקות בכלי זהב, ומה לא, וכל אחד הוא מלך, כולם מלכים, בעצם כל אחד היה הרגיש מלך שם, כולם מיטות זהב, וכסף, ורצפת בת ושזה, זה ריבוי שאי אפשר לתאר אותו, זה שפע של שגם הגדולה, הגדולה של המלך היא גדולה לא נתפסת, 127 מדינות, עושר כבוד בלתי נתפס, והגדולה הזאת נשפכת לכל עבר. הגדולה הזאת שופעת לכל הכיוונים, כולם חווים את הגדולה הזאת, את השפע הבלתי נדלה הזה, הבלתי מסתיים הזה, כולם שותפים, כולם נהנים, כולם מתברכים מהשפע הזה, כולם חלק ממנו ממש. כך פותחת המגילה בתיאור השפע הבלתי נתפס הזה שכולם לוקחים בו חלק, גם תושבי שושן, כולם משתלבים. ובתוך תיאור השפע הבלתי נתפס הזה מתוארים המאוויים שהולכים וגוברים, כן, כטוב למלך ביין להביא את ושתי, להראות לעמים את יופיה, להראות לכולם. זאת אומרת, רצון להראות מאוויים ללא גבול, שיגעון ללא גבול, רצונות ללא גבול, חשקים שלא, שאין להם מידה, שאין, אפילו נימוסים, הכללי נימוס, הפסוס, הכל, הכל, משהו שבלי גבולות, בלי מידה. לעשות כרצון איש ואיש. גם בהמשך המגילה, אנחנו לא נלמד עכשיו את המגילה, זה לא, אבל גם בהמשך המגילה, כשזכר את ושתי ואת אשר עשת, טוב, אז צריך למצוא קלה למלך. בסדר, אז מוצאים קלה. אתה יכול ללכת לשושן הבירה. מסתום בשושן הבירה יש כמה קלות. תבחר קלה, מה, בטח יש שם מישהי גם טובה. יפקד המלך פקידים בכל מדינות מלכותו, ויקבצו את כל נערה בתולה טובת מראה. שוב, זה ריבוי שאי אפשר לתאר אותו, זה שפע, איזה משהו, כמות בלתי נתפסת. יקבצו את כולם בכל מדינה ומדינה. כולם נקבצות. במשך כמה שנים, כן, הרי המשתה היה בשנת 3 למולכו. מתי הוא מצא את אסתר? בשנת 7. זאת אומרת 4 שנים, תחשבו 4 שנים כפול 365 ימים. כל יום בערב היא באה בבוקר היא שווה. כל יום. שאחרת. זה מספרים טורפים כאלו. גם כשאנשים באות. 6 חודשים בשמן המור. 6 חודשים בתמרים. זה משהו שלא נתפס. תחשבו. 6 חודשים צריך לחלקל מישהי, לא אחת, אלפי אלפי, צריך לתת להם כלכלה מלאה. הם נסיכה לשנה, איך צריך לממן נסיכה לשנה. מי מזין אותה, מי מפרנס אותה, מי דואג לה. זה שפע שבלתי נתפס, זה ריבוי לא נתפס כזה. ריבוי, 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 כמות גדולה, יקר גדולתו. גם בהמשך המגילה, מי ש... בולט בארמונו של אחשוורוש, זה אדם שהנושא של הגדולה כובשת, כן? גידה למלך אחשוורוש את המן, גדולה, וכשהוא נפגש עם משפחתו, הוא אהבה ויספר להם רוב עושרו, כן? רוב בניו, הרבה, כמות, המון בנים, המון עושר, גידלו המלך על כל השרים,
מספר את הגדולה, הגדולה, הגדולה. והמאוויים האלו, שאין לא נגמרים, ממשיכים הלאה, מתמקדים במלך והם הולכים ומתמקדים באמן. אמן כנותן ביטוי לשיפת הגדלות, לגדלות שאין לה קץ ואין לה מידה. עד כדי כך כששואלים מה לך פה צעיץ אשר המלך חפץ בעיקרו, יביאו סוס מלכות, הכל, הכל יכול להיות, גדולה. גם כשהמלך מדבר על מרדכי, מה נעשה יקר וגדולה למרדכי הזה. הרבה הרבה ביטויים של גדולה. זאת אומרת שמלכות פרס, אחשוורוש, האמן שממקד את האווירה הזאת, ממקד, מביא אותה לידי שיאים, המגילה כפי שהיא מתארת את זה לפנינו, בעצם יש פה פרשנות אנושית לשאיפת האינסוף שבאדם. בתוך האדם פנימה יש שאיפת אינסוף. הקדוש ברוך הוא נטע בתוכנו נטייה שנקראת שאיפת אינסוף. שאיפה ללא גבול, ללא מידה. והפרשנות או התרגום או ההבנה, העיבוד, מהי שאיפת האינסוף הזאת, פרס, או מה שפרס מייצגת כאן, עם האמן בראש והאמן, זה פרשנות לשאיפת האינסוף. שאיפת האינסוף של האדם, זה הפרשנות שלו. אינסוף הנאה, אינסוף עושר, אינסוף חוויות, אינסוף גדולה, אינסוף כבוד. הרצון לאינסוף, אינסוף גדולה, בלי, אל תעצור את שאיפת האינסוף שלי. אל תיתן לה מידה, אל תיתן לה גבול. אל תגיד, לא, עוצרים, סליחה, יש חוקים, יש סדרים, יש נורמות, זה לא מקובל, אי אפשר, אין, חסר, לא. אל תעצור את שאיפת האינסוף שבאדם. שאיפת האינסוף שמתפשטת בלי גבולות. אוכל כיד המלך, שתייה כיד המלך, עושר כיד המלך, כבוד כיד המלך, אנשים כיד המלך, בלי הסוף. יש פה פרשנות תרבותית אדירה שמקננת באנושות. זה כוח שהיה וכוח שנמצא. זה פרס והחשברוש והמלך והאמן, זה כוחות אדירים, זה פרשנות אנושית. מה זאת נטיית האינסוף שבאדם? אוהב כסף, לא יסבע כסף. אין אדם מת וחצי תאוותו בידו. או יש לו מנה, רוצה 200. יש כוח באדם, כוח התאווה, שאין לה מידה ואין לה גבול. וכוח הכבוד, והגאווה, והעושר, והלהרות, והגדולה, לאין סוף. ובעצם הקרב או המאבק הוא על הסוגיה הזאת, מה, איך לפרש, איך לעבד, לתרגם, מה פירושה של שאיפת האינסוף שמקננת בתוכנו? מה שמה? זה שיהודים משתתפים במשתה, זה חילול השם במובן הזה של פרשנות. זה המושג האינסוף. שזה הקדוש ברוך הוא נתן נטיית אינסוף בתוכנו. בשביל זה. שאף פעם לא תמיד יהיה לכל מה שאני רוצה. שבלחיצת כפתור יש אינסוף אפשרויות, כמה שיותר אפשרויות. יש אינסוף ערוצים, אינסוף תרבות, אינסוף מזון, אינסוף אפצות קנייה. שלא יהיה משהו שרק עוד, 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 שלא ייגמר. זה עיוות נוראי של שאיפת האינסוף שהקדוש ברוך הוא תמן בתוך האדם. כי שאיפת האינסוף שהקדוש ברוך הוא תמן בתוכנו בא ממרומים, בא צלם אלוקים שבאדם, באמת יש בו שאיפת אינסוף שבא מהאינסוף, ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא לקח זרע בתוכנו, זרעים שלקוחים מעולם העליון, מכיסא כבודו. שבאים מרצונו, משמו הגדול והקדוש, שאין לו קץ ואין לו מידה ואין לו גבול. הגדול, הגיבור, הנורא. ומשם, מהגודל האלוקי, האינסופי,
נזרע בתוכנו, בתוך הנפש של האדם, נזרעה אותה נטיית אין סוף שקיימת בנו. אין סוף חלומות, אין סוף שאיפות. וצריך לפרש את שאיפת האין סוף. לקרוא לה בשם נכון. אסתר ומרדכי מחוללים קודם כל בזכות עצמם ואחר כך באומה, בחברה הישראלית, ברור עד היום הזה מה פירוש שאיפת האינסוף שבנו, מה העניינה, לקרוא לה בשם הנכון. אסתר מגיעה בתוך ים של נשים, ים אין סוף של נשים שמבקשות כל מיני דברים, גם הן חוגגות חלק מחגיגת האין סוף, תמרוקים, וזה מסמא את עיניהם. לרוב שהן מקבלות תמרוקים ותכשיטים, זה מסמא את עיניהם שהולכות לגמור את החיים שלהם אצל שעש גז. רק מהשם שלו אתה מבין שזה לא בדיוק, אבל שם הולכות להישאר עד סוף ימי חיים על מנות חיות. כי אסור. אסור להם עכשיו להיות להקים משפחה, והן מסוממות לגמרי. והאינסוף, תמרוקים ובשמים ותכשיטים, הן הולכות לשם. והיא מגיעה לשם, ותישא חסד לפניו. גם לפני הגי, וגם לפני אחשוורוש. חסד לפניו. אסתר מוציאה לפועל פרשנות, את הפרשנות של עם ישראל לשאיפת האינסוף שבאדם. שאיפת האינסוף שלנו זה שאיפת החסד ללא גבול. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם מתוך מגמת החסד. עולם חסד ייבנה. מהו חסד? חסד זאת אומרת שיש שפע בלי חשבון. בלי מידה ובלי גבול. בלי דין, בלי חוקים. חסד. הקדוש ברוך הוא משפיע רוב חסדו, הוא לא עושה חשבון. כדאי לו, לא כדאי לו, הוא מרוויח, לא מרוויח, יוצא לו מזה משהו. שפע, זן את העולם כולו בחן, בחסד וברחמים. התורה, שאיפת אינסוף שמתגלה לנו כולה חסד. למה כתוב שקדוש ברוך הוא נותן לנו את התורה? זה חסד אלוקי. חסד אל כל היום. אסתר נושאת חסד. אסתר מציבה פרשנות אחרת לשאיפת האינסוף. שאיפת האינסוף שבנו שאיפת החסד ללא גבול. ללא מידה. בלי חשבון. מרדכי שאיפת חסד ללא גבול, הוא לא עושה חשבון. הדברים נכתבים בספר דברי הימים, ומרדכי לא בא לפרוע שום קבלה. הוא לא מגיש חשבונית. אפילו לא ברמז, כלום. הרי מרדכי ידע את כל אשר נעשה, יכל ללכת למלך אחשוורוש, או להגיד לאסתר המלכה, סליחה, תסתכל בחשבונות שלך, עוד לא שילמת. מרדכי לא עושה את זה. הוא לא מגיש חשבונית. זה חסד. כמו שחרבונה אומר, גם מן העץ אשר עשה אמן למרדכי, אשר דיבר טוב על המלך. דיבר טוב. טוב. בלי גבולות, בלי מידה. בלי חשבון. חסד. למה? חסדים. טוב על המלך. למה? שיהיה טוב. אלא שצריך לעורר את כל העם, את כל עם ישראל, לבירור, לאמירה, מהי אנחנו? מה זה שאיפת אינסוף שבנו? שמתוכה לברר לכל האנושות מחדש, מהי שאיפת אינסוף שבאדם? צומו עליי שלושת ימים, גם אני ונערותיי אצום כן. שלושת ימים, 72 שעות.
72 חסד. שם עין בית, שם עליון, שם שכולו חסדים. ובתוך היום השלישי, ביום השלישי, בעיצומו של הצום, בתוך שלושת ימי החסד האלו, היא באה אל המלך. ותישא חסד לפניו. ותיגע בראש השרביט. היא באה מתוך החסדים. היא באה מתוך תשובת עם ישראל לשוב לברר מחדש את שאיפת האינסוף שלנו, שהיא חסד. חג פורים הבא עלינו לטובה. הוא חג שאיך שחושבים עליו, מרגישים אותו כבר מגן הילדים ועד בכלל. חג שאומר אין גבול. השדר שלו לפרוץ את הגבול. להסיר את הגדרות, את הגבולות. זה משהו באוויר. הגבולות הרגילים, הכללים הרגילים, יש איזה רוח באוויר לפרוץ את הגבול. זה שורש מאוד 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 עליון, השורש הקדוש ביותר שבעולם. שורש שאיפת האינסוף שלנו. חג פורים בא להוציא לפועל מהעולם הכי הכי נשגב את שאיפת האינסוף שנמצאת באדם ולקרוא לה בשם. שאיפת אינסוף. אין גבול, בלי גבול, בלי מידה. אין סוף חסדים, אין סוף תפילה, אין סוף תשובה, אין סוף געגועים, אין סוף כיסופים, אין סוף אהבה. אין סוף אהבה. לנצח את המן, לנצח את המלאק, לברר את שאיפת האינסוף שבנו. להעמיד אותה בשיא עוצמתה. אין, באמת אין סוף, אין גבול. באמת אין גבול. ולכן תקנות החג, אומר רמב"ם שעיקר ההשקעה צריכה להיות במתנות לאביונים, כדי להאיר, אומר הארי הקדוש, את הארת החסד בשורשו האינסופי. לא יסוף, כך נאמר על ימי הפורים הלא יסוף, אין איזה סוף, בלי סוף. שעמתיים הייתה לנצח. תכונת האינסוף מתגלה בנו. חלומות, תפילות, תקוות, בלי גבול, בלי מידה. לתרגם, לאבד את כל שאיפת, כל חלום האינסוף למקומות אחרים לגמרי. לברר כמה שקר יש, כמה שקר ותרמית באין סוף בתרגומו המלאקי, בתרגומו של המן, בתרגום הזה. בתחילת ספר יהושע, עם ישראל עומדים בשערי ארץ ישראל, באים לכבוש את הארץ, באים לחיות את החיים שלנו. נשלחים שני מרגלים, כלב ופנחס, אנחנו רואים את הגמרא בסוטה, נכנסים ליריחו ויבואו בית אישה זונה ושמה רחב. רחב כשמה כעני רחב. הגמרא אומרת 40 שנה, אומרת הגמרא, מאז שיצאו ישראל למצרים עד הכניסה לארץ, 40 שנה לא הפסיקה לזנות.
לא היה שר ואיש בכל האזור שלא הכיר אותה. רחב, איזה מין כוח אינסוף כזה. תאווה אינסופית. תאווה ללא גבול. תאווה שאין לה מידה. יצריות שאין לה, אין לה, אין לה, אין לה התחלה ואין לה סוף. וכשהיא רואה לנגד עיניה את כלב ופנחס, כשהיא רואה לנגד עיניה את האינסוף, את משמעות שאיפת האינסוף, היא מתהפכת לגמרי. והיא עושה חסד. והיא אומרת להם, אני עשיתי עמכם חסד, עשו איתי גם חסד. העיר יריחו, העיר שמוקפת חומה, ובחומה היא יושבת. היא יושבת שם בתוך החומה, הרחב הזאת, שאיפת האינסוף המטורפת הזאת, פתאום היא מבינה, פתאום היא רואה לנגד עיניה, מה זה חסד אינסופי, מתהפכת מן הקצה לקצה. מתרגמת את כל האינסוף לשם. יהושע גייר אותה, נישאה ליהושע לפי הגמר במגילה. ביריחו זוכים לשבת צאצאיו של יתרו. דושנה של יריחו. יתרו לא הניח עבודה זרה בעולם שלא עבד אותה. שאיפת אין סוף שלא מצא את פתרונה, לא מצא את מקומה. אין סוף עבודות זרות, אין סוף תרבויות, אין סוף אידיאולוגיות, אין סוף. פוגש את משה, אין סוף חסד, אין סוף ענווה, אין סוף התבטלות, אין סוף עדינות, אין סוף נתינה, כל האין סוף מתהפך לו. ורבים מהארץ מתייעדים. הגרים האלו, רחב ויתרום, הם המסמנים לנו. שאיפת האינסוף פוגשת את הפרשנות הנכונה של מה זה אינסוף באדם. העיר יריחו מוקפת חומה נופלת כפרי בשל לידיהם של ישראל בזכות ברור מהו האינסוף. מהי שאיפת האינסוף שבנו. רחב מבררת. האינסוף זה החסד. יום אחד עושים, הורגים את האויבים ביוד ג' ביוד ד' נחים. אבל אומרת אסתר, יתתן מחר, גם מחר על היהודים לעשות כדת היום. שאיפת האינסוף עוד לא מצא את פורקנה. צריך עוד. עוד ועוד לברר ולהעמיק מה זה שאיפת אינסוף שהיא עדיין לא התבררה לגמרי עד תומה. גם מחר. ולדורות נקבע שמוקפים, מוקפות חומה ממות יהושע בן נון. זה שם מתגלה היום הנוסף. התת והבא. עוד. ימי הפורים בזמניהם. כן, זה נכון, בפורים רוצים לפרוץ גבולות. עד רבה. נראה אותך מתפלל בלי סוף. נראה אותך אומר תהילים עד כלות הנשמה. נראה אותך אוהב חבר בלי סוף. נראה אותך מדקדק בברכת המזון בלי סוף. חולם חלומות על גאולת ישראל בלי סוף. מלמד זכות על ישראל בלי סוף.
עושה חסדים, שולח משלוחים, נותן מתנות רוחניות וגשמיות ונפשיות בלי סוף. עד רבה. שם השם נקרא עליך. קדימה, אין סוף, בלי סוף, בלי גבול. שם עליון. לפרוץ את החומה. עד רבה, שתישבר החומה. שישבר המוקף. עד רבה. נפיץ, שאין סוף יתגלה, ונפל פחד היהודים. תראה רבים מארץ מתייעדים. ששיפת אין סוף האמיתית מתגלה, כל אין סוף המדומה, המורעל, המותאם, פתאום מבין, מאבד את מקומו, מה זה? זה הכל כלום. זה הבל, זה דמיון אחד גדול. ותיסע אחרי זה לפניו מכל הבתולות. מרדכי משנה למלך. תראה מה קרה, איזה מהפכה. שני אנשים שרק אין סוף חסדים מניעים אותם. שום חשבונות. שום אינטרסים פרטיים. רק אין סוף כיסופים וחלומות וחסדים. תראה, הם כבשו. המגילה פותחת בשיגעון גדלות ומסתיימת שמרדכי משנה למלך. ושומעו בכל העמים, אין סוף, אין סוף מה? אין סוף טוב, אין סוף חסדים, אין סוף דאגה, אין סוף רגישות, אין סוף צדק ואמת, כל המדינות. זה ימות המשיח. ניצוץ מימות המשיח. זה קדושה שאי אפשר לעמוד בפניה מרוב אינסופיותה. לאפשר לה לחול בנו. מעל המספרים, מעל המידות, מעל הכמויות, מעל החישובים. אין חישובים, אין חשבונות. כל הפושט יד נותנים לו. אין חשבונות. זה יוצר מהפכה. ונהפוך הוא. מה יתהפך? התהפכה פרשנות. התהפך, אותו כוח התהפך, מצא את מקומו. הוא נהפך, הכוח עצמו התהפך. התרגום, העיבוד, ההבנה, מה זה האינסוף הזה שבנו? התהפך לגמרי. קיבלו קבלת התורה ברצון, אינסוף. וראו עמי הארץ כשם השם נקרא עליך ויראו ממכה, יראת הרוממות, יראת האינסוף, ששם השם נקרא עליך. לסלק כל חשבון. אין חשבונות. אין חשבונות של כבוד, ולא חשבונות של מעמד, ולא של גאווה. זה כל אמן. חשבונות של רווחים, של מה קיבלתי, מה נתתי, מה יצא לי, מה הבאתי, מה חשבו עליי, מה עשיתי. אין חשבונות. אין סוף. זה פלא פלאים. כמו שאומר רבי יוחנן, לוואי יתפלל אדם כל היום. הלוואי שאדם יתפלל כל היום כולו. פורים. הלוואי, כל השנה אי אפשר, כי יש המון סדרים. לוואי שאדם יתפלל כל היום. בלי סוף. פורים. יש יום אחד כזה. וזה אמור להאיר, זה לא אמור
לזעזע, אלא ההפך, להאיר ולתת כוחות ועוצמות של אינסופיות לכל סדרי החיים שלנו שיבואו, ויש הרבה סדרים בחיים, הרבה מעשים והרבה חשבונות, אבל שם כולם ינקו עכשיו משאיפת אינסוף, יתהפכו לקבל מהמקור הזה, מעולם חסד יבנה, משם נבנה העולם, מהחסדים שלא גבול. טוב, בעזרת השם, תעשו חיים, בשורות טובות, חודש טוב.